שלום דוקטור עמליה רוזנבלום. ערב טוב דריה. ערב טוב עמליה. טוב, כבר ציינו יותר מפעם אחת כאן ונציין זאת שוב, שאחד הנושאים שהכי קשה לזוגות לדבר עליהם הוא כסף, ואת ממשיכה לנסות לסייע. נכון, תראי, אני חושבת שבאמת באופן טבעי נושא שמעלה גם תחושות של אשמה, גם של פחד, גם של בושה, הוא נושא שאנשים מעדיפים להתמודד איתו על ידי זה שהם לא מדברים עליו, מה שמובן אבל הוא לא כל כך אפקטיבי, וגם הפעם, באמצעות הסדרה שאפשר להדגים עליה כל דבר, בחרתי בקטע קטן מחברים, כדי להראות איך בתוך משפחה גם 20 דולר יכולים להרוס ערב שלם. בוא נראה. What is this? Who put a 20 down here? Huh? Oh, yeah, that would be me. I have a problem. I tip way too much. Way, way too much. It's a sickness, really. Yeah, it is. It is. We really, really have to do something. I know. Excuse me. You think I'm cheap? Oh, Daddy, no, you didn't mean anything by that. You really didn't. Nothing I do means anything, really. This is nice. I pay $200 for dinner. You put down 20 and you come out looking like Mr. Big Shot. You really want to be Mr. Big Shot? Oh, yeah. I'll tell you what. You pay the whole bill, Mr. Big Shot, all right? אני בעד רוס. בדיוק, אבל מה שאנחנו באמת רואים זה שזה אף פעם לא... זאת אומרת, לא אף פעם, כן? אבל במשפחות וביחסים, כסף זה לא רק כסף, זה נוגע בנקודות של מעמד, של כוח, כן? ובמקום הזה זה גם מסתבך. ובגלל זה כשאנחנו רוצים להתחיל לקדם את הדיון, אנחנו, כמו שאמרנו גם פעמים קודמות, לא יכולים, את יודעת, להתאמם ולהגיע פשוט עם האקסל ועם המחשבון. אבל יש גם שאלה, אנשים נוטים לחשוב שאתה צריך לדבר עם בן הזוג או בת הזוג שלך על כסף כשאתם עומדים להתחתן או רוצים להקים משפחה או שמשהו מאוד גדול קורה לטוב או לרע בחיים שלכם. תראי, זה נכון, כן? זה נכון שאנחנו לא צריכים לדבר על כסף עם אנשים שאין לנו איתם יחסים רציניים, זה ברור. אבל יש משהו ממש משונה בזה ש... בעצם נישואים זו השותפות הכלכלית, העסקה הכלכלית הגדולה ביותר שרובנו נעשה בחיים שלנו, אבל אנחנו מאוד נרתעים לחשוב על האספקטים הכלכליים שלה, ואנחנו בעצם מקצים הרבה יותר מחשבה בשנות ה-20 שלנו לפחות לשאלות כלכליות שקשורות נניח באיזה מכונית לקנות, כן? מאשר באיך לבנות את היחסים שלנו. כשיש שאלות שאם אנחנו הולכים, אם אנחנו נותנים אמון בבן אדם הזה, ואנחנו רוצים לסלול איתו את הדרך קדימה, אז אחרי שעשינו איזושהי שיחת הכנה באמת שהיא יותר כזאת... אז בואי נדבר על השאלה, כי אמרת לא אקסל, כן. לא מח... עוד לא אקסל, נכון. עוד לא מחשבון. עוד לא אקסל, מה, עוד מה עוד השאלות? השאלות? השאלות הן למשל, כן? האם אתה נתמך כלכלית על ידי ההורים שלך? האם אתה חייב איזשהו סכום של כסף לאחד החברים שלך? האם אתה מעדיף לשלם במזומן או באשראי? באמת? כן, מה באמת. מה זה אומר? תראי, זה אומר משהו לגבי תפיסת החיסכון שלך. האם את שמה איזשהו כסף בצד בסוף החודש, בתחילת החודש, או בכלל לא שמה כסף בצד? כמה חשובים לך מותגים? איך את תרגישי ביחס לזה, לצורך אולי שההורים שלך, ההורים שלך יעזרו לנו אחרי הניסויים? כל השאלות האלה הן פריוויו מאוד מאוד קריטי. להתחיל לדבר על הנושאים הקשים וגם להבין משהו לגבי תפיסות העולם שלנו. אבל זו לא שיחה שצריכה להתבצע בבואי, אני צריך לדבר איתך על משהו. אפשר להבין את זה גם ממעשים, לא? לא. אי אפשר להבין את זה ממעשים. אני חושבת שאם כבר מעשים יכולים להטעות אותנו, אבל אני כן כמובן מסכימה איתך שצריך לדעת איך לעשות את זה נכון, בגלל שאנשים מפחדים לדבר על כסף, אנשים מפחדים להתכונן למשל להסכם ממון, בואי נקרא לילד בשמו, בגלל שזה יכול להרוס את היחסים. והאמת היא שאם לא עושים את זה נכון, אם לא עושים את זה ברישיות, זה באמת יכול ליצור טראומות, זה באמת יכול אפילו גם להנציח פערים כלכליים בתוך המשפחה, אבל זה ממש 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 לא חייב. יש דרך לעשות את זה נכון, והנה בין הסמנטיקה של בואי לא נדבר על תקציב כי זה דבר שסוגר את כולם, אבל אנחנו יכולים לשאול את עצמנו האם יש לנו מטרות משותפות, ומהן המטרות המשותפות שלנו, ואיך אנחנו מתכננים להגיע למטרות האלה. אז סללת לנו את הדרך להסכם המון או להתחיל לדבר עליו, ונדבר עליו בפעם הבאה שלנו, נכון? בסדר גמור, יש הרבה מה להגיד. תודה רבה. לילה טוב.